שלום, הפרויקט שלי היה לעשות וורם ארמגדון, אז זה המסך פתיחה, מוזיקה, אפשר להשתיק, אשמח אפילו. רושמים מקום לרשום שתי שמות שהם ישחקו אחד נגד השני, ה-About, ה-Start והכפתור של הסרטון נמצאים למטה. נתחיל. אוקיי, זה השטח שהקרקע בעצם שעליה אנחנו נשחק, אפשר להתהלך על הקרקע. פלייר 1 כרגע הוא מתחיל, הוא תמיד יתחיל, מסומן במשולש הוורוד מעליו, כשהתור יעבור המשולש יעבור לצד שני כמובן. פלייר 2 גם הם נמצאים במקומות רנדומליים, כל פעם הוא ישים אותם במקום אחר. יורים בקשתות למעלה, זאת אומרת אי אפשר לראות בקשת שהעכבר הוא מתחת לקו האופקי של התולעת, משום מה יש לי איזה בעיה שלא הצלחתי לפתור וזה המצב, ככה זה נשאר. אז לחצן שמאלי על העכבר טוען את הטיל, ככל שנלחץ יותר זמן הטיל יצא במהירות יותר גדולה, יעוף יותר רחוק. ובנקודות נגיד כאן שכבר השיפוע חד מדי, אז התולעת לא תצליח לעלות, יש לה איזה גבול מסוים, וגם פה היא לא תצליח לעלות את זה, רק אם היא תעוף בעדף של פיצוץ ברגע שאני פוגע בה עם טיל והשחקן השני. אז אם אני אפגע איתו עם הטיל אז הוא יעוף מהעדף, משום מה לפי בהקלטה הטיל אף נורא לאט, לא יודע, זה מעט את היציאה שלו, לא יודע, באוויר, במחשב שלך זה אמור לעוף כמו שצריך. היא עפה הצידה מהעדף, משתעלת כזה, נחמד. לחתן ימני על העכבר, יפתח תפריט נשקים, הטיל הרגיל שעד עכשיו היינו איתו, והללויה. אני אקח את הללויה, נדגים אותו. הללויה יוצר מכתש גדול יותר, העדף שלו יותר גדול, הוא יעיף את התולעת רחוק יותר והוא יותר מגניב תכלס. שתי אופציות לנצח, או להוריד את ה-HP של התולעת ל-0 או להוריד אותה מתחת לקו התחתון של הקנבס ואז היא פשוט תמות, אי אפשר לחיות שם. בואו אנחנו נדגים איך היא מתה, נפגע בעצמנו במקום ש... הנה כאן נגיד היא לא תוכל לעלות כי זה כבר יותר מדי אחד. זהו, בעצם מתה. קטע מהמנון צרפת, למרות שאנחנו לא צרפתים. יש שם המנצח, אפשרות או לצאת מהתוכנית או לשחק משחק חוזר. זהו, תודה.